אני לנית קונופני, עוצרת וכותבת על אומנות. מרצה בבצלאל במחלקה לצילום ועוזרת הוראה בתוכנית לתואר שני במדיניות ותיאוריה של האומנויות. אני מרבה לעבוד עם אומנים ואומניות בראשית דרכם. בעיקר אלו החוקרים את מדיום הצילום ומתנסים בחיפוש אחר התפתחויות והמצאות חדשות בצילום. בשנה שעברה עצרתי תערוכה זוגית לאלי סינגלובסקי וגיא און, בה הוצגה עבודה זו של גיא, תלויה מהתקרה. מאז גיא ואני בדיאלוג מתמשך של יצירה וחשיבה. אני גיא און, אמן צלם ומעצב, מצלם מרום, בוגר המחלקה לצילום בבצלאל. סיימתי השנה תואר שני בעיצוב תעשייתי בבצלאל. מעניין אותי להעניק לצילום יכולות פיסוליות ותלת ממדיות. אני מפתח טכניקות חדשות ליצירת דימויים צילומיים בתלת מימד. אני מבסס את המצאותיי על מחקרים הקשורים בכימיה של הצילום, התפתחויות בתחום ההדפס הצילומי, מראשית הצילום ועד טכנולוגיות קצה דיגיטליות. אדם לובש את הרשת פניו של אחר. הוא מושה מהמים את התצלום ועוטה על אורו את מסכת הסבל וסימני הזמן מחייו של זולתו. הוא משנה את גופו. בשנת 1872 צולם דיוקן פניו של המשורר ארתור רמבו. זהו התצלום היחיד שנותר מחייו. כמעט 100 שנה מאוחר יותר, בשנים 1978 ו-1979, מדפיס האמן דיוויד וויינרוביץ' את הדיוקן של רמבו, צילום כמסכת נייר, עוטה על פניו או מבקש מחבריו לכסות בה את פניהם, בעודו הולך בעקבותיהם ברחבי העיר, ומצלם אותם במקומות שונים במנהטן, ברכבת התחתית, ליד הרציפים, בבית קולנוע ליד הטיים סקוור. וויינרוביץ' אמר שכך השגרה הופכת לפרפורמנס והמוכר הופך למוזר. בתחילתה של מאה חדשה, בין השנים 2001 עד 2007, יוצרת האמנית אמילי רוידסטון פעולת מחווה לוויינרוביץ' ומביימת מחדש את המהלך שלו. הפעם פני וויינרוביץ' נישאים על פני חברותיה ברחובות מנהטן ומקבלים גוף אישה. תחת מסכה זו, מסכה נוספת, לעולם לא אסיים את כל הפרצופים האלה, כותבת קלוד קאון. בשנת 2012 יוצרת האמנית ג'יליאן ווירינג דיוקן עצמי בשם אני כקלוד קאון מחזיקה מסכה של פניי. זוהי מחווה לדיוקן עצמי של קאון משנת 1927, בו היא צילמה את עצמה מאופרת עם לבבות המאתרים את לחייה, שני טלטלים מעוצבים על מצחה, שפתיה וריסיה מודקשים היטב. קאון מציגה את עצמה עם מאפיינים נשיים וגבריים יחדיו ומחזיקה משקולות. ווירינג עוטה את מסכת פניה של קאון ובמקום משקולות אוחזת מסכה של פניה שלה. השנה בנשף המת גאלה תחת הנושא קאמפ הופיע השחקן עזרא מילר, מחזיק מסכת פנים נטולת פרטים. עם הורדת המסכה נחשפו פניו מאופרות בהכפלה מרובה של זוג עיניו, באופן ריאליסטי אשר יצר תעתוע ואשליה בזיהוי עיניו האמיתיות. כמעט 100 שנה אחרי וויינרוביץ', אני פוגש את צלם הדיוקנאות היפני יוקי ג'יימס באקראי ברחוב בתל אביב. במהלך 5 השנים האחרונות, אנחנו עוקבים אחד אחרי העבודות של השני באינסטגרם, מבלי להכיר. אני מזהה את ג'יימס מתוך דיוקן עצמי שמופיע באינסטגרם ופונה אליו בבקשה ליצור את מסכת פניו וללבוש אותה. אנחנו יוצרים עבודה משותפת בשם מסכה מודפסת על פניי באינטראקציה ציבורית.
ג'יימס מצלם את הדיוקן שלי, כאשר אני עוטה את פניו שלו ומשוטט ברחובות תל אביב, על שפת הים, בשוק הפשפשים ובגינה הציבורית. הפעולה הזו הובילה אותי לטעות איך אני לוקח חלק ברצף של המעברים האפשריים בין דו מימד לתלת מימד בחוויה הדיגיטלית. כיצד אני מעניק חוויה של תלת מימד לצילום? המפגש עם יוקי ג'יימס היווה השראה עבורי לחקור את מהות החומר הצילומי. לברר מהו החומר הצילומי. בשנתיים האחרונות, במסגרת לימודי תואר שני בעיצוב תעשייתי בבצלאל, בשיתוף עם פרופסור שלמה מגדסי, מפתח גיא און טכניקות חדשות ליצירת דימויים צילומיים בתלת ממד. Freestanding image הוא המצע הצילומי של הדפסת UV מומס במים עד אשר נותר פולימר צבע בלבד, מורכב מכ-99% חומר צילומי ללא תומך מקובל כמו נייר, מקרן ומסך. גיא און יוצר שכבה דקה של פולימר הנושא מידע צילומי ומתפקד כאור שני על פניו. בהמשך הוא מנצל את המצע הנמס במים לפיתוח טכניקה חדשה, פוטוגרפיק היידרופרינט, שאינה קיימת בעולם. הוא משלב שתי טכניקות. אחת, טכניקה יפנית בת כ-2,000 שנה, המכונה סומי נגשי. פירוש המילה הוא דיו צף. בטכניקה זו יוצרים צורות בדיו על פני מים, ואז מעבירים אותן בטבילה אל נייר אורז. הטכניקה השנייה היא הדפסת לייזר דיגיטלית שהחידוש בה הוא דיו על בסיס מים. באמצעות טכניקת הפוטוגרפיק היידרופרינט ניתן לטבול בתוך מים כל אובייקט או חלק מהגוף, לדוגמה מסכת פנים או כף יד, ולהעניק להם את פני שטח הצילום. הצילום מרגע המצאתו קשור במעשה שקר או תחבולה. אפשר באמצעותו לברום מציאות לא קיימת. במרחב הדיגיטלי העכשווי, בעולם הסייבורג ומשחקי המחשב, אנחנו יכולים להלביש על עצמנו מסכות ופילטרים, לבחור זהויות, לשנות מין, מגדר, שפה ותרבות, בכל רגע נתון. גיא און משתמש בטכנולוגיות מבוססות מצלמה, על מנת לאפשר לנו לעשות זאת במציאות. לעטות ריבוי זהויות, להחליף אור גוף, בדומה לשימוש באביזר לבוש. הוא מצליח להפוך למציאות את ניסיונותיהם של אמנים ואמניות רבים לאורך ההיסטוריה, ששאפו לטשטש, לשנות, להחליף או להבליט את זהותם, לערבב מגדר, להזיז ולהכפיל עברי גוף, להחליף צבע אור ומרקם, מבלי מגבלות בשימוש במסכה או באיפור. צילום לא עוד כמזכרת. צילום לא כאובייקט על קיר ולא כדימוי על מסך. צילום שהופך אחד עם הגוף, חי ונושם עם האור האנושי. פשוט ללבוש צילום.